נתראה בפדיחה הכי גדולה של חיי. היי חברים, מה קורה? זאת אור, אני שמחה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. אז היום העוקבים שלי באינסטגרם עומדים לשלוט עליי כל היום. אני טיפה מחוצה מזה כי הם טיפה קרימינלים ממש כמוני. בלי יותר מדי הקדמות, בואו נתחיל. אוקיי, עכשיו השעה 11 בבוקר, התעוררתי לפני חצי שעה, אני רעבה, אני רוצה לאכול ארוחת בוקר. בואו נתחיל בשאלה פשוטה זו. נפרסם את הסקר הראשון. פיקי פיקי, בברות צבע אהוב עליי. אוקיי, מה לאכול לארוחת בוקר? אופציה אחת שאותה אני מעדיפה, כריך עם ירקות, או... מה האופציה השנייה שאני אעשה להם? אל תבחרו בעגבניה בבקשה, אם תבחרו רק בעגבניה אחת אני אבכה. אוקיי, מוכנים? אני מפרסמת. אוקיי, זהו, יש להם 15 דקות. אני רעבה. מה אני קופצת כמו איזה ילד? גן. טיקי טיקי טיק, 15 דקות. לא, זה עולה ויותר ויותר בוחרים רק עגבניה, מה? שיט. כבר 70% בחרו עגבניה. מה זה רק עגבניה? בוא אני אראה לכם, אני שמתי את האופציה הזאת במחשבה שאתם תבחרו בשנייה. היי, יש, יש, יש. עוד בוחרים, כריך עם ירק. כריך. קורא. הפלולילה, הפלולילה. שוב פעם תיקו. הטובים והרעים. זה מה שאני חושבת. יש פה מאבק בין הטוב לרע, בוא נראה מי ירצה. לא, שוב פעם העגבניה מובילה. עוד פעם תיקו, עוד פעם תיקו, וואי, אתם ממש אוהבים את זה. הופ. אתם רואים? איזה מצחיקים אתם. שוב פעם העגבניה מובילה. טוב, יש לכם 15 דקות. קבלו החלטה, אני מקווה מאוד שתקבלו את ההחלטה הנכונה. לדאוג לבן אדם שאתם אוהבים ומייצר לכם פה סרטונים, לדאוג לתזונתו. אחרת הבן אדם הזה יהיה חלש במהלך היום. ואם אתם רואים את זה ואכלתי בסוף רק עגבנייה, אני אזכור לכם את זה. עברו 15 דקות, אין לי מושג מהסקר עם היצא. בואו נבדוק. יש, בחרתם כריך עם ירקות. טוב, אני מאושרת. תודה רבה שאתם אוהבים אותי. ביי. אני הולכת לאכול כריך. בואו איתי. טוב. יבון. אוקיי, הדבר הבא, אני לא מבינה שאני עושה את זה, אומייגאד. אני צריכה ללכת לעשות קניות בסופר. ואלה שתי אופציות של מה אני אלבש. או בפיג'מה, או, אני לא מבינה שאני עושה את זה לעצמי, יזכרו לי את זה לתמיד, זה פה בקיבוץ, יש מיליון אנשים וכולם יזכרו לי את זה לכל החיים. או עם חלוק וכובע רחצה. וכולם יסתכלו עליי, מצלמת את עצמי עם הלב. אני משוגעת לגמרי. Crazy girl. איזה פדיחות, איזה פדיחות, טוב, נתקן בעוד 15 דקות. כמובן שתבחרו בחלוק וכובע רחצה. אלוהים שמור, מה אני עושה לעצמי? מה אני עושה? איך אני אעשה את זה? באמת לא חשבתי על זה רחוק מדי. כולם הולכים לנאות בי מבטים. יואו, איזה פדיחות. איזה פדיחות, בואו לצלם את עצמי. אף אחד לא יבין מה אני עושה, איזה יצורה. לא מאמינה עדיין שאני הולכת ככה לסופר. יואו, זה הדבר הכי מביך שאני עושה בחיים שלי. הכי מביך בעולם. הנה האוטו. נתראה בפדיחה הכי גדולה של חיי. טוב, הגעתי. הנה הסופר מלא באנשים. אני מובך בשבילך לגמרי. כן. אז מה אני אקנה? נראה לי נקנה ארטיקול. זה לא מצלם. תבואו, שם את המשימה. מקיף. מקיף. טוב, זה היה הדבר הכי מביך שעשיתי בכל החיים, אומייגאד. יזכרו לי את זה לנצח נצחים, וזה גם יהיה מתועד. אז הנה הקניות, והנה אני חוזרת הביתה למשימה הבאה שאני הולכת לעשות. מה חשבתי שעשיתי יום שלם שאתם שולטים עליי? הללויה, פרקטר. אוקיי, הדבר הבא, אני רוצה לאכול חטיף עכשיו, איפה אני אוכל את זה? האופציות הן או על האופניים שלי, או
audio jungle. מתחת לשולחן. וואי, יש לנו שולחן כזה לא נוח. בואו נראה מה אתם תבחרו. 15 דקות. זוז. טוב, עברו 15 דקות, ונחשו מה? 50-50 אחוז דקו. רואים? 50. אז אני אבחר איפה אני מת לאכול. או שנתקשר למישהו שיחליט בשבילי. נתקשר לאח שלי, ונשאל אותו איפה הוא חושב שאני צריכה לאכול. אבירם? תקשיב, אתה בסרטון, הקול שלך, שומעים אותו? אני שואלת אותך עכשיו שאלה. אם אני אוכל חטיף מתחת לשולחן או על האופניים, והם בחרו 50%, 50%, אז אתה תבחר. איפה לאכול? מתחת לשולחן? טוב, בסדר, ביי. אח שלי החליט שאני אוכל מתחת לשולחן. טוב, חוויה. וואי, איך, מה זה מלוכלך כאן? לא ניקיתי מלא זמן. לא נוח לי. דפקתי את הראש. איה, לא כיף לי ככה. לא בא לי. אומייגד, יש פה עכביש ענק, אומייגד. מלא. אומייגד, תראו את הגבה שלי. אתם רואים את השערה הזאתי? איזה מצחיק זה. כאילו אתם תראו אותי עכשיו ככה ביוטיוב. הנה, תראו. אתם רואים? פדיחה. עכשיו משימה הבאה, שימו לב. יש תמונת ילדות הכי מביכה שלי בעולם, שאני שמה תחתונים על הראש, מלא בגדים ועושה ככה, עם אח שלי הקטן. אז אני שואלת אתכם, האם אתם רוצים שאנחנו נשחזר אותה? אומייגד, זו תמונה מביכה, אתם בטח רואים אותה עכשיו כאן. התמונה הכי מביכה בעולם, בהיסטוריה, בכל האלבומים, פתחתי את האלבום, מצאתי את התמונה הכי מביכה בעולם, דווקא אותה לשחזר. אם אתם תגידו כן, עוד רבע שעה, אז זה בדיוק מה שאני אעשה. טוב, עברה רבע שעה ואתם אמרתם כן. אז אני הולכת לשחזר את התמונה עם אח שלי, אבירם! ואז תחתונים. נראה כאילו הייתי עם איזה משהו כזה, שעוטף אותי ככה. אומייגאד, זה מתחיל להיות לגמרי זה. זה ממש מדויק, אבירם. זה ענק. כופף. יואו. האם אנחנו דומים? תכתבו לנו בתגובות. זה לא תמונה. טוב, זאת הייתה חוויה. אוקיי, אז עכשיו הדבר הבא. אני עומדת לשאול את העוקבים שלי באינסטגרם אם הם רוצים לראות אותי אם בסרטון ילדות סופר מביך, או שהם מעדיפים לראות פספוסים קורעים מצחוק מכל מיני צילומים שהיו לי בחיים. תודו שזה היה סרטון אחד המביכים בעולם. כן, אני הבנתי שאתם ממש אוהבים להתעלל בי לפי כל הסטורים שאתם שולחים לתוכי פלפלים חריפים, תזרקי לעצמך ביצים ברחוב. כן, אוקיי, הדבר הבא הולך להיות ככה. איך אני אוכל את זה עם צ'ופסטיק? אין לי מושג. בואו ננסה. וכאילו מוציא לי את החשק מלאכול כמו מקודם מתחת לשולחן, אותו דבר. טוב, אז זה סוף הסרטון, מקווה שנהנתם. אם כן, תעשו לייק, וכמובן, אם אתם חדשים, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי שתוכלו לדעת מתי נמעלה סרטון חדש. זה חשוב. אם אתם רוצים לעקוב אחריי באינסטגרם, הנה הוא, יש פה לינק למטה, תלחצו ותעקבו. אוהבת הרבה, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי!